האבא שלכם הוא היה המוביל בכל מכל כל, וזה צריך לדעת, ברוך השם. אבל בן אדם נפטר מן העולם, מקבל את החלק שלו בעולם הבא. אבל פתאום הוא רואה, וואי, עולם הבא, יש עוד מרחבים. הוא אומר, אני רוצה להיכנס קצת לראות. לא, לא, כל אחד מקבל את החלק שלו. ואיך אני מקבל מרחבים? השארת הילדים? השארת הילדים. הילדים שלך ישלחו לך תעודות כל הזמן, אישורים, תיכנס לפה, תיכנס לשם. יש פה ישיבת רבי שמעון בר יוחאי, הנה הבן שלך עכשיו יושב קורא זוהר הקדוש, וזה קרה 10 דפים, קח 10 אישורים, תקדם לעבר הישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, קצת תראות. זה קרה משניות רבי מאיר בעל נס, זה קרה אור החיים הקדוש, לך תראה את הישיבה של אור החיים הקדוש בעולם העליון, שם רבינו חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, זכותו דגן בעדכם, בעדינו, בעדנה. וואי וואי וואי, זה, איזה דברים עצומים ונוראים שזוכה בן אדם עם משאיר פנים, הולכים בדרך השם, הולכים בדרך התורה, שומרי שבת, ומקדשים, ומקדשים את עצמם, מניחי תפילין, מתעטפים בציצית, מתפללים מעומק הלב. היי, כל דואר חבילות, בן אדם מקבל, גבריאל, הרבי גבריאל אלחרר, אתה מגיע לך חבילה. מה, יש חבילות? בעולם הבא, כן, ודאי. הנה הבן שלך פה, שלח לך חבילה. הוא עוד מדבר, ועוד אחד בא, כאן, יש לך פה עוד חבילה, עוד חבילה. זה הנכד שלך, לומד תורה, זה עכשיו בירך ברכת המזון, זאת הילדה הזאת, ברכת המזון. תדעו לכם רבותיי, וזה השמחה של האדם. וזה אברהם אבינו, ביקש מהקדוש. מה תיתן לי? ואנוכי הולך ארני ובן משק בתיעוד דמשק אליעזר. אני רוצה בן שיביא אחר כך זרעו וזרע זרעו. אברהם אבינו כל רגע מקבל מתנות, מתנות, חבילות, חבילות. כל מה שאנחנו עושים נזקף לזכותו של אבינו אברהם. אז אם כן, אומר, אין לי נוטצה, תן לי זרע ממני. תן לי משרה הצדקת שאני אזכה שההמשכיות בעולם הבא, לא שאני אשב כמה נוג, מסתכל בן אדם, רואה, משתעמם כבר, כמה, כמה. אבל אם יש לי המשכיות, זה הזכות של המנוח, שיש לו המשכיות. אנחנו פה שמעתי את התפילה של הבן שלו, איך הוא כמונה מרגליות, איך הוא אמר את התפילה, השתוממתי. ככה לפעמים אתם יודעים, בקושי. בן אדם אומרים לו, הבן שלו מסכן, צריך לעמוד להגיד קדיש, התקדש והתקדש והתקדש, מקדש, מחדש, התקדש והתקדש והתקדש. קדיש לא יודע להגיד, קדיש לא יודע להגיד. להתפלל תפילה עם חזרה, עם קדישים, כל זה זכות, תאמינו שזה זכות. וזה המנוח גבריאל, נוחתו בגן עדן, וזהו בעולם הבא, שאיף עיל, יש לו גם את הדרך הזו של הענבה שלו, ענבה ואהבת הזולת. איזה צריך להרבות אהבה, להרבות האמת, אהבה, זה מה שיותר מהכל. להרבות אהבה, לסלק את השנאה, לסלק, לוותר. תדע לך מוויתור, מעולם אדם לא מפסיד. תמיד הרווח בצידו של הוויתור, תמיד לראות, לחיות תמיד באהבה, באחווה, בשלום ורעות. וזה המושב הקדוש הזה, ברוך השם. אני יודע בין מה שהוא היה, אני יודע בדיוק, ואני ראיתי ברוך השם, כי חלק מפה גם תלמידים שהיו באים אפילו עד בית שמש. ברוך השם, בלי עין הרע, רבי דוד, בי דוד לכל דרכה משכיל בשם עמו, שהשם יתברך ייתן לו את הבריאות ואת הכוח להמשיך ולזריח את אור הקדושה והטהרה, והמקום יסגשג ויפריח, ומהמושב הזה ילמדו יישובים אחרים איך להתנהג במצוות, בתורה, באהבה ואחווה. יצקו לשנים רבות, יהי רצון שלא תוסיפו לדאבה עוד המשפחה האהובה היקרה, משפחת אלחרר, השם ישמרכם וחייכם. ויהי רצון שתתעלה נשמתו של גבי היקר בעולם העליון, ושירגיש נחת עם כל מה שאתם עושים לו. אני שמעתי, פה היה, לא הצלחתי לבוא, ממש, אני מתנצל, מאוד רציתי, אבל היה לי
מה, מה עשיתם את זה ביום שלישי? תמי לי, לא, לא שייך. אז אם כן, אני נמצא בזה, בלוויין, תקשורת שאני חייב, לכן אני לא הצלחתי לבוא. אבל אני חייב לומר לכם, ממש אמרו לי פה 700 אנשים שבאו לפה בשבעה שלו. וכל זה בגלל העדינות שלו, בגלל האחווה והאהבה שלו, של המנוח. אי רצון שתהיה נשמתו צורה וצורה חיים, נפשו בטוב דלים, וזרעו ירש ארץ. השם יצליחכם, ייתן לכם בריאות ונחת, יהי שלום בחילכם, שלווה בארמנותיכם, ובעזר השם ששון ושמחה, המקום הזה וכל המשפחות יציגו ונסו יגון והנחה, אמן ואמן. אני ממש מתנצל שמחכים לי באשדוד ואני חייב לרוץ, אז תמחלו לי, כל טוב לכם, זה כל טוב. יישר כוח למורנו ורבנו בעטרת ראשנו, הרב לא הגזים בכלום, באמת, גבריאל היה משקים ומעריב בתי כנסיות, מיום שאני מכיר אותו טוב טוב, ככה הוא היה מהבוקר, גם לקראת פטירתו שבת לפני כן עם כיסא גלגלים הוא היה בבית הכנסת. בא לבית הכנסת, שייף העיל, שייף נפיל, המטרה שלו הייתה באמת רק להתפלל, שום דבר לא ביקש, רק לדבר עם בורא עולם. זה עיקר העיקרים. זה היה גבריאל, ומגיע לו כל הספד וכל גדול וכל תלמיד חכם שזוכה באמת לבוא ולדבר בשבחו. הזמנו כאן גם אחד מגדולי מזכי הרבים בדור שלנו, ממש מקטט את רגליו, והם תוקו לרגליך יישא מדברותיך, עובר מעיר לעיר, ממושבה למושבה, מנסים לתקוע לפעמים בזה משהו בגלגל, מתעלם מהכל, ממשיך לילה לילה, אוסף, מקיל קהילות ברבים, מחזק את הרבים, קולו יצא בכל הארץ, ברוך השם בזיכוי הרבים. אנחנו מברכים אותו, את הרן רונן שאולו, והקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, הצלחה וסיעתא דשמיא, להמשיך להגדיל תורה ולהדירה, ואתה על במותמו תדרוך, תמשיך. כל אדם שעושה יש מפריעים, אין דבר כזה, מי שלא עושה אף אחד לא יפריע לו. אתה יכול לבוא, תתחיל לעשות, תעלה את מי שאתה רוצה לתורה, מי שאתה רוצה שיהיה חזר, תתחנף לכולם, אל תדאג, אתה תצא לי בדקו לעלמה, אבל אחד בשמיים לא תצא איתו ראש, זה הקדוש ברוך הוא. לכן יש תמיד עיכובים, שאנשים שרוצים לעצור את שום דבר, את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. תמשיך הרב שלום, שמיתן לך בריאות והצלחה, וכבוד כבוד הרב. ברשות הגאון הרב דוד בן עזרי, רב הישוב, ברשות מגדולי המחזירי בתשובה של דורנו, עטרת ראשנו, הרב ראובן אלבז שליט"א, ברשות כל הקהל הקדוש, מרנן ורבנן, אנשים מכובדים, הבנים, המשפחה, כל אחד ואחד, הבנות, אני באמת רוצה להגיד כמה מילים. אני גם רגע לפני חתונה ברחובות, רציתי להגיד משהו, אבל אני אוותר עליו ואני אומר דבר אחר. אני רואה את הקהל שיושב כאן, אני שמעתי את מה שאמר הרב הקדוש, הרב ראובן אלבז, על המנוח, על המשפחה, על מה שהוא השאיר, על הזיכרונות, ואני עומד מולכם עם מילים קשות של אבא, מילים קשות של אבא בן 63 שכתב לי מייל אתמול בלילה, ואני קורא את זה היום ואני בוכה. אני לא אקריא את הכל, אני רק אקריא לכם בקצרה, מאוד חשוב לי שתשמעו, כי יושבים פה אנשים בני 63 פלוס מינוס, יושבים פה בני 43, 40 פלוס מינוס, 23, 20 פלוס מינוס, וככה דור, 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 יושבים פה לפחות 4 דורות. אני רוצה שתשמעו מילים, ואני אקצר, מאבא בן 63 כותב אחרי שהוא צופה שבועיים בשיעורים שלי. אני אקצר, אני אגיד לכם מה הוא מבין. הוא כותב לי שאני הייתי ילד, אז אני קמתי לפני ההורים להעיר את ההורים.
הייתי מכין לעצמי מאכלים, תיילקות, הייתי יוצא, לומד, משמח את ההורים, גודל, ממושמע, מחונך. אומר, ככה גדלתי, התבגרתי, התחתנתי, הבאתי ילדים, עבדתי, הייתי יוצא בבוקר, הייתי אני כבר מכין להם את המאכלים, הייתי יוצא בשעה 6 בבוקר למפעל, הייתי כל היום בעבודה בלי טלפון, חוזר הביתה בשעה 6, אין לי תקשורת עם הבית, אני לא יודע מה בבית הולך, אני חוזר הביתה, השולחן של אשתי ערוך, הילדים סביב השולחן שלי, כולם ישבים, יושבים, אוכלים, הילדים מתכוננים אחרי שיעורים, ואחרי שלמדו, אחרי שעזרו, אחרי שכבר התקלחו, מוכנים למיטות, הם הולכים ישנים, אני רואה מבט חדשות, פעם היה מבט, הוא כותב, חיים יבין, כן, חיים יבין, גם חיים לא הבין כלום. בערוץ החינוכי, שלא היה חינוכי בכלל. אומר שהחדשות, אחרי החדשות, לפעמים הייתי נרדם באמצע, לפעמים בסוף, לפעמים היינו כבר ילדים ישנים, מה אישה, והולכים ישנים. אומר גם, הוא מפרט לי מה היה בחדשות, היה תמיד פוליטיקה, יאסר ערפאת, אחר כך אבו עלה אינשאללה, כל החרטא. מה היה שם? כלום, בורסה, דאו ג'ונס, עלה, ירד, אומר, זה מה שהיה במבט, כאילו, מה היה? החדשות, בורסה, זה... אומר, וככה היו החיים. הייתי נכנס הביתה, אחרי עבודה, מפרנס בכבוד, הילדים חונכים, מלומדים. הוא אומר, עברו 20 שנה, הילד שלי כבר גדל, הביא אישה הביתה, התחתן, הביא ילדים, יש לי נכדים. הוא אומר, ואני רוצה להגיד לך דבר שמזעזע אותי, וכששמעתי את השיעורים שלך, הבנתי כמה זה זעזע אותי וכמה אני צודק. חשבתי שאני פרימיטיבי, מיושן, אבל הבנתי שיש עוד אנשים שחושבים ורואים כמוני. הוא אומר, הילדים של היום, הילדים שלי, הוא אומר, הנכדים שלי, זה לא הילדים שהיינו אנחנו להורים. אנחנו, הוא אומר להורים, היינו מכינים, מוכנים, היינו, שהם באים, מתכוננים, שהם היו נכנסים, היינו מתרגשים, היינו מחכים, היינו מכבדים, היינו מציעים, מה אתם רוצים לאכול, מה אתם שותים. הוא אומר, אנחנו על ההורים עיניים לא היינו מרימים. חס ושלום, אם היה משהו לא צנוע במסך, אוי ואבוי אם היינו מסתכלים. אלה שהיו מעשנים, היו באמצע שאבא פתאום עובר, דוחפים את הסיגר על הז'קט, מוכן שהיא תסרב ושלא אבא יראה אותי עם סיגריה ביד. הרב דוד, זה נכון מה שהוא כותב? הוא לא מחרטט, הוא כותב מה ש... הוא אומר, אני, יש לי אחות בת 61, שנתיים פחות ממני. הוא אומר, לא היה חיה כזאת שאחותי הייתה יוצאת מהבית בלילה. כאילו, הלילה זה היה מקום של בית. היום זה היה בית ספר, חברות, משחקים, גולות, קלאס, גומי. הם יודעים מה זה גומי וקלאס היום. הוא אומר, אנחנו גדלנו נורמליים. אבל אומר, אני בתור סבא לנכדים, אני רואה דור לא נורמלי, והפחד שלי, לאן הולכים מכאן? הוא אומר, אני לפעמים בא לנכדים שלי, ושהבן שלי נכנס, אבא שלהם, הם עדיין משחקים שהוא נכנס. הם לא מציעים לו שתייה, הוא גם בקש לפעמים ואומרים לו, אבא, מה, אתה לא יכול לקחת לבד את אבא? הוא אומר, אני מסתכל על זה ואני אומר, רגע, אנחנו שיחקנו, נהננו, גדלנו, התפתחנו, היינו חכמים, הגענו לתובנות בגילאים מסוימים. הוא אומר, אני רואה את הנכדים שלי, בני 14, כבר יודעים הכל בחיים. הנכדה שלי, בת 15, כבר מיומנת בכל מה שקשור לגברים, אנשים, סרטים, סרטונים,
טלפונים, אייפונים. הוא אומר, ואני ככה, בקצרה, אני מקצר לך, הוא אומר, יש לי שאלה, לאן עוד נגיע מכאן? אם אצל אשתי אני הייתי הראשון, ואני כבר אומר לך, בגיל הזה כבר אין לאן ללכת, אני גם אחרון. בדור של הבן שלי, אז אני לא יודע איזה הוא היה אצלה, אבל בדור של הנכדים שלי, בגיל 20, זה כבר 3 ספרות. זה כבר כל כך הרבה היא עברה, שכבר בפייסבוק היא כותבת שכבר בא לה למות, היא כבר ראתה הכל בחיים. אומר, ואני שואל, טוב, יש לי 2 דורות, בנים, נכדים, לאן יגיעו הנינים שלי? מה הנכדים שלי יסבלו מהנינים ועוד דורות הבאים עם כל מה שהולך בחוץ היום של החיים? ואני חוזר לפסוק במשלי שכותב שלמה המלך אל תראו, בשיר השירים, אל תראו לי שאני שחרחורת, אל תראו אותי שאני שחורה, ששפטני השמש, השמש שרפה אותי. אל תראו אותי שאני שחורה, אומר שלמה המלך, אני מרוב שהייתי בחוץ, שרפה אותי השמש. והטעות של כולנו היום, וטעות של האבא הזה, וכל האבות שיושבים ורואים איך הילדים מדרדרים, איך איבדו מוסר, דרך ארץ וערכים. הבעיה היא אחת, לא מה שיש בחוץ, זה כבר אי אפשר לתקן. רק הבעיה שאתה בחוץ, הכנסנו הביתה. את השמש הלוהטת, השורפת, שמנו בתוך הסלון, בתוך החדר, בתוך המסך, על כף היד. אל תראו לי שאני שחרחורת. אומר שלמה המלך, אני לא שחורה. אני לא נולדתי שחורה מבטן אמי, ככה כותב הרד"ק רבי דוד קמחי. אומר, אני לא נולדתי שחורה, נולדתי אני טהורה, לבנה, צחה, נקייה. רק השמש שרפה אותי, בחוץ פירק אותי. אני אומר היום להורים, הרב דוד, אני מאמין שתסכימו איתי. אני אומר להורים, תעשו הכל, תשאירו את הילדים בתוך הבית, בחממה. כן, בדרך כלל עצה, מכילה. אבל אפילו גרס מגדלים בתוך חום וחמימות עם הרבה אור ופרוז'קטורים. לאלה שאוהבים אז אי-סביעה. איך מגדלים את העשבים בשביל להגיע למצב של גלגולים? שמים להם פרוז'קטורים והרבה חום בחממה. והילדים שלנו, למה הם גודלים? הם גודלים לשמש שורפת, הם גודלים בחוץ, הם גודלים שללכת למצעדים זה נורמלי, לתמוך בקהילות מסוימות זה נורמלי, לחיות לא נורמלי זה נהיה נורמלי, ולהיות הכי נורמלי היום זה נהיה לא נורמלי. היום ילד שאין לו טלפון הוא לא נורמלי, הוא לא אין, הוא לא בחברה. היום ילד שלא משתתף איתך בתוך הדהירה לתוך מה שקורה, עושים עליו חרם בוואטסאפ הקבוצתי של הכיתה. מחרימים אותו, שוברים אותו, קוראים אותו, עושים ממנו זומבי. ואני אומר, לאן עוד מכאן? ילדות בנות 15-16 נראות כמו בת 30. הולכות עם בחורים, שחקנים, שישפטו אותי, שירמסו אותי, אני רגיל לזה גם ככה. שיצאו עליי, שיקטלו אותי, התרגלתי, אני נהנה מזה. אבל אתם יודעים מי השם פה העיקרי? כולם אשמים, אותם ילדות, אותם גברים. אשמים הם ההורים שנתנו לילדים את המכשירים הטמאים האלה, שגמרו את הנוער הזה, את הילדות של הילד. ילד בן 8, אני יודע מה שסבתא שלי בת 80 לא יודעת. ילד בן 12 היום הוא בני סלע נולד. מי זה בני? זה צדיק לידו. ילד שמחזיק ביד מכשיר, זה יש לו שמש מול העיניים. זה ילד מסונבר. זה ילד עיוור מהחיים. הוא יקבור את ההורים שלו למען זה. אני לפני השיעור בשיחה עם מישהו מהצפון. ילדה בת 16, קיבלה מכשיר לפני שנה. בית דתי, חרדי. התאהבה באיזה בחור. עד כדי כך שאומרת, אני מוכנה גם שאבא שלי מצידי ימות, רק לקבל אותו. רק שירשו לי להיות איתו. אבא אומר, מה אני עושה? מה אני עושה, רבן? מה אני עושה? השמש נמצאת בחוץ. אומר הרב ישעיה, טהרני, אומר,
השמש נמצאת בחוץ, אל תכניס אותה לתוך הבית. לכן מזוזות נמצאות תמיד מחוץ לפתח ולא בתוך הבית. כשאתה שם מזוזה לחדר, כשתסגור את הדלת לא תראה מזוזה בחדר, וכשאתה סוגר את הבית לא תראה את המזוזה של פתח הבית, כי המזוזה נמצאת בחוץ. למה? כי אומר כל יעקב, מי שלמד קצת ספרות סתם יודע, אומר מזוזה נמצאת מחוץ לבית, מחוץ למשקוף הדלת, כי לפני שאתה נכנס כבר תזכור שיש אלוקים בפנים. אל תכניס אותה בחוץ למקום שנמצא בו אלוקים. יש תאילנד, יש קפריסין, יש נאפה, אלה שמטיילים, יש, הם נקראים חוץ לארץ. ישראל נקראת ארץ, ארץ, זה ארץ שלנו, זה הקודש, כל היתר זה חוץ לקודש. יש גם בית ויש חוץ לבית. בית זה הקודש, מחוץ לבית זה חוץ לבית. איך אתה יכול להכניס את החוץ הביתה? אתה הולך בחוץ, אין מזוזות, הכל טמא, הכל בגדר בית שימוש היום. ברוך השם יש מפלגה כזאת נקראת מרץ, הורידו את המזוזות מהסניפים שלהם. למה? כי בבית שימוש לא שמים מזוזה. היום כל הבחוץ זה מרץ, זה שמאל, זה קיצוני, זה קהילות גאות. במה יש להתגאות? בושה וחרפה. הכל ככה נהיה היום, הכל זימתי, כמה שיותר קצר יותר הולך, כמה שיותר מגעיל יותר טוב, כמה שיותר משוגע יותר שומעים. אם זה לא משוגע לא שומעים, אם זה לא ערום לא רואים. אתמול ישבתי עם עדי ליאון, יד ימינו של אייל גולן, ישב איתו שעה וחצי ברמלה, אמרתי לו כפר עליך, איך? אמר לי כבוד הרב, שתמין, אם יהיה קליפ של זמר ולא יהיה שם זימה, הרי אמא של הזימה לא יראו את זה. תבין, אם יהיה שיר דומה לשיר של דודו פרוק, התמה מתומה הזה, אם זה יהיה אדם נורמלי שישיר את זה, לא ישמעו את זה. רק בגלל שהוא חולה נפש, שומעים, כי אנשים מתקרבים למי? למשוגעים! כי השתגענו בחיים. ואני אומר, טוב, אנחנו השתגענו! האבא שלכם, מה שאמר הרב ראובן אלבז פה, שליטה, מה הוא אמר? הוא אמר, איזה אבא היה לכם? אתם היום כאן, תראו את הילדים, הנכדים, מה יהיה איתנו? לאן הולכים מכאן? מדור כזה קדוש, מדור כזה טהור, מדור כזה נקי ומצוחצח וזך, לאן הגענו? לאחים הנוכלך. למה? כי הכנסנו את השמש הביתה. אומרת הגמרא, יעקב אבינו נקרא יעקב איש תם יושב אוהלים. אוהל זה דבר שיש צל. עשיו היה איש צייד. איפה צדים? בתוך האוהל או בחוץ? בחוץ יש שמש? אומרת הגמרא שעשיו גם בבטן רצה לברוח החוצה, רצה לברוח לשמש, ויעקב רצה להיות בצל אימא, במים, במקווה, בצל. אומר, אם אתה רוצה ילדים כמו עשיו, תוציא אותם החוצה, אם אתה רוצה ילדים כמו יעקב, תשאיר אותם בבית, בצל. אבל שלא תכניס את השמש הביתה, שלא תביא את הלכלוך בחוץ הביתה, שלא תכניס את החולי שיש בחוץ הביתה, שמלות ישרוף את הבית. יהיה לך קירות לבנים, אבל יהיה לך שחור בפנים. אתמול אני יושב אצל הקהילה הבוכרית ברמלה, אנשים מכובדים. אני אומר להם, איך אנחנו, אנשים, באנו משורשים טובים, כל הקהילות, כל העדות, כל עדת עם ישראל, באנו משורש קודש. איך אתם מעיזים, מכניסים מסכים, ממירים? כל הערוצים שם מלוכלכים. כל הסרטים מלוכלכים. אם הוא לא מלוכלך, הוא לא אוכל, הוא לא קונה, הוא לא רואה. וזה מה שאתה מראה לילדים בחיים. ערוץ כאן חדשות 11 פרסם שלשום שממוצעת הגילאים שצופים בסרטים זימתיים מתוך הפלאפונים והמכשירים, הממוצע של הגיל הוא גיל 8. מי שקיים כבר את הדבר הזה וקיים את זה בין לבד, בין עם אחרים, הממוצע של הגיל הוא 12. ואלה שקיימו והפיצו לאחרים את מה שהם עשו, בין עם מישהו או בין עם עצמם, והפיצו לאחרים, עד גיל 18, 80% מהנוער מקיימים את זה. זה לא חולי הרב. והכל דרך המכשירים שהרסו את הילדים, נכדים, נינים, ובסוף מי שסובל זה אותם הסבות, הסכנים, האומללים שרצו קצת נחת שנתנו לילדים עם טלפונים מטומאים. תראו לכם, זה הרס את הדור שלנו.
זה הרס את הנוער שלנו, הכנסנו את ה... איך זה נקרא? זה מקרין, בטח זה מקרין, זה שמש, זה מסרטן, בטח, זה שמש, שמש מסרטנת. לא, אתה יודע, זה כזה מהיר, זה, אתה יודע, יש לך אור ביד, בטח שיש לך אור ביד. יש לך סרטן ביד. אינטרנט בגימטריה, באנגלית קודם אינטרנט. يعني אינטרנט בלי יוד. גימטריה שלה, אותה גימטריה מחלת סרטן. סרטן ואינטרנט בלי יוד, סרטן. גימטריה דומה. לפעמים אולי לא אין מחלה בגוף. אבל לראות ילד אומלל, מתוסכל, מדוכה, חולה, סוטה, משוגע, זה תאמין לי, יותר קשה ממחלה. כי מחלה מתים מנה, אם זה חיים, כל החיים מפגרים, תוסכלים, חמורים. אל תכניסו את השמש בבית, אני כל כך שמח שאני שחור, שאני אנטיקה, שאני פרימיטיבי. אני כל כך שמח שיש לי הבית מסך, אבל אין לי ממיר, ואין שם טלפונים בתוך הבית לא קשרים. אני כל כך שמח שאני פרימיטיבי, שאני כמו אבא שלך והסבא שלך. אני כל כך מבסוט מזה. כי אני השחור שנכנס הביתה ועדיין יש לי אור. יש כאלה בבית, כל הבית מואר במסכים, ויש להם חושך ושמש ששורף את הילדים. ואני כל כך מאושר שהשמש הזאת נמצאת בחוץ ולא בתוך הבית שלי. תוציאו את השמש לאיפה שהיא נמצאת. היא נמצאת בחוץ. אל תכניסו אותה הביתה. תהיו כמו האבא שלכם, כמו הסבא שלכם. תאמין לי, לא היה להם כלום. אבל היה להם הכל. היה חנווני שתיים. שתי סוגי לחם. שתי סוגי חלב. שתי סוגי אורז. שתי סוגי פיצוחים. שתי סוגי קשיו. שתי סוגי אבטיחים. ותאמין לי, כל מה שהם טעמו היה טעים מהחיים. היום יש 200,000 סוגים מכל דבר, אורז וחלב, ויש, אין, סופר, מרקט, שמרקט, תן, תן לו, תן לי, תן לה, תן לכולם, עד שאין לך מה לתת ואין לך מה, אין לך טעם בכלום. הכל יש, אבל אין כלום. פעם היה כלום והיה הכל. הלוואי שאנחנו נלמד ונחזור לתקופה של גם אם יש, תחיה כאילו אין הרבה ואין הכל. ותאמין לי, יישאר לך הכל מתוך הכלום. כי היום יש הכל ואין שום דבר. ברוך השם יש ילדים, אבל זה כבר לא ילדים, תסלחו לי. זה מוטציות, זה קופים, זה מבחנות. זה ילדים משוגעים. זה ילדים שרומסים, הורגים, דורכים על ההורים. זה לא ילדים. ילדים אמורים לעשות נחת להורים, להיות הבייבי, זה שמחר, אני שמרתי, אני גידלתי אותו, אני רמתי אותו לכתפיים שלי, הילד הזה אמור מחר להחזיק אותי. אומרת הגמרא, יש תחילתו וסופו, יש תינוק וגם זקן, מי שתינוק ומגיע לזקנה, צריך את התינוקות שהוא גידל. איזה ילדים הם תומכים בהורים, זורקים אותם לבדי אבות עם קורונה, מתים כמו... ילד זורק את אבא שלו היום, לא מעניין אותו. רב עם אח שלו, מי היום שומר על אבא בלילה בבית חולים? מי היום מגיע למלבן, אני או אתה? פעם אני לא הייתי פול, אתה לא בא, אתה מבין. אבא פעם מתווכח עם איזה מישהו על הילד שלו. אני הייתי בהלוויות של הורים על ילדים. אני ראיתי הורים מעל הקבר של הילדים, אומר בוא רם נעמים אתה ישנו, אם אתה אוהב אותי, שים אותי בפנים, תוציא אותו. היום אבא לא מבקש מהילד הרבה, רק תרים אותי כמו שהרמתי אותך שהיית קטן. אבא, אני אביא לך תאילנדית. אל תדאג, תרביץ לך, תקר אותך, אני פה. איפה הילדים? הביאו לנו תאילנדים שהיינו קטנים. איבדנו בושה. כי היום נהיינו ילדים של מכשירים. במקום להיות אנשים של כבוד וערכים. את זה אין במכשירים. את זה יש בספרים, את זה יש באנשים האלה שיושבים כאן. שמלמדים תורה דרך ארץ ומעשים טובים. להבדיל מה שמלמדים במסכים. להיות גאים, גאפתנים, ללכת עם בחורים, לעמוד על מסעיות, תונפים, דינה של ציונים. מי השם? ההורים, ששולחים ילדים לבית ספר ממלכתי, דתילוני, חילוני, ללמוד שבאנו מהקופיקו, במקום ללמוד שבאנו מאברהם אבינו. לא ממושיקו, ממשה רבנו, ולא מאביקו, מאברהם אבינו, מאנשי אמונה, מאנשי כבוד, מאנשי מוסר. הרב פינטו אומר ללמוד את ספר דברים, לגמור אותו אם אפשר כל יום. הלוואי שכל מי שגומר את ספר דברים
ילמד מוסר מספר דברים. כי אומר אור החיים הקדוש, ספר דברים כולו זה ספר מוסר לכל החיים. והלוואי שאת ספר דברים לא רק נגרוס ונקרא, אלא נקיים. ומי שמקיים את ספר דברים, אני מבטיח לו שיהיו לו זיכרונות טובים מהחיים, יהיה לו נחת מהילדים. כי יש לנו ספר אחד מתוך חמישה חומשים, שהוא ספר מוסר לחיים, וזה ספר דברים. ולא סתם הוא נקרא דברים, כי שם כתובים דברים כדי לחיות חיים יהודיים, אנושיים, וחיים מכובדים, מעתה ועד עולם. קהל קדוש, אני מכאן לחתונה ברחובות. אני מודה לכם על הזכות שניתנה לי לדבר, אני הקטן מכולם, לדבר בין לבין ואחרי גדולי דור שעמדו כאן לידי, שהלוואי, הלוואי, הלוואי, באמת אני אומר את זה, מכל ליבי, הלוואי שמזכותם שיש להם יהיה קצת לנו בחיים. הלוואי שהזכות שיש לאלה שהם תורה על שתי רגליים, אומר רבי נחמן, היא יותר מספר תורה בארון. כי ספר תורה בארון לא בטוח שמוציאים אותו אם הוא קיים, לא בטוח שיקראו ממנו, גם לא בטוח שידעו איך לקרוא ממנו ומה הוא רוצה מאיתנו אותו ספר. אבל ספר על שתי רגליים למד אותנו מה כתוב בספר שנמצא בארון. ולכן אנחנו עומדים שתלמידי חכמים נכנסים, כי נכנס פה ספר תורה מהלך ומדבר. הספר תורה בארון לא מדבר, אנחנו רק מדברים ממנו, ואם אין אותם, אין את התורה של כולנו. אז אנחנו נכבד ונעריך את התורה עד סוף ימינו, כי זה בעצם שורש יהדותנו. כבד רבנן, לאהוב את התורה, לכבד אותה, וזכו כאלה שגם מוכנים למות עליה, שנהיה מוכנים למות עליה. כי מי שמוכן למות למען התורה, הוא ימות למען השם. חדם. הלוואי שנזכה לילדים שמתים על התורה ועל השם. תאמינו לי, הם ימותו עלינו. הם ימותו בשבילנו. להפך מאלה שגודלים בחוץ מתחת לשמש, ששורפים אותנו. אל תראו לי שאני שחרחורת. השמש שרפה אותי. שלא תהיו מאלה ששרפו את הבית ואת הילדים שלהם, עם הנתינה והטלפונים והממירים והנתינה המרובה שיש הכל. בסוף תשארו בלי כלום. קהל קדוש, פחת אחר הקדושים. קדוש ברוך הוא יבשר אתכם בשורות טובות. ושבעזרת השם בגאולה ובתחיית המתים, תזכו לראות את אבא קם, וחוגג חגיגות תורניים. כי ודאי לי שזו החגיגה היחידה שנשארת לכולנו אמיתית לנצח בחיים. וזו התורה שנזכה תמיד לדבר דברי אלוקים חיים, אמן ואמן. אמן. אני אתן ככה לרב להמשיך לדבר. יישר כוח לכבוד הרב, קדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, אמן. והצלחה בכל שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. רק משהו קטן הוא אמר, כיבוד אביהם. אני מעיד שמיים בארץ, כיבוד אביהם כזה נדיר למצוא. ילדים שנמצאים ליד אבא, כולם, 24 שעות, מאוד נדיר. זה הילדים של המנוח. והם עמודי התווך של היישוב, הם חזקים בתורה ומחזקים את התורה. קדוש ברוך הוא ייתן להם בריאות והצלחה, ושהאבא שלהם יעמוד בשמיים בתפילה. בעזרת השם הוא סיים איתי מעל 11 מסכתו בעין יעקב וגם גמרות, ואדם היה נפלא ויראה השם מרבים. אנחנו מודים לכבוד הרב שימשיך לבוא ולחזק אותנו. דברים היוצאים מן הלב ונכנסים אל הלב. תהיה חזק כבוד הרב, להמשיך להגדיל תורה ולהדירה, ואתה על במותם אותי דרוך, אמן ואמן. מודים לרב שאולו, ואנחנו עכשיו בעזרת השם להתפלל תפילת ערבית.